טוב, אז אנחנו כאן כוכב איתנו. כוכב! אהלן, חברים שלי. הנה ליאן איתנו, כל הילדים איתנו, הנה אליסה איתנו. והנה כולם איתנו. טוב, אז אנחנו בדרך לבנגלה רוד, אחד האזורים הכי מתוארים בפוקט. עוד מעט כוכבי וליאן הולכים לראות מה זה המקום הזה. הולך להיות סופר מגניב, סופר מטורף עם הילדים קטנים. אתה בן 5, תראה איפה אתה נקרא אותו בן 7? אתה בן 7. טוב, אז הולך להיות ממש כיף. צלם. טוב חברים, אנחנו הולכים לבנגלה רוד, כאן איתנו אור. אהלן, נעים מאוד. וכאן איתנו גם ליאן. היי! היום אנחנו הולכים לעבור את בנגלה רוד עם 4 ילדים קטנים, שהכי קטנה בת 2 והגדול בן 7. אז האמת שזה לא הפעם הראשונה שלי שאני עובר ברחוב הזה, אבל הפעם אנחנו עוברים עם כמה חברים טובים והולך להיות סופר סופר מעניין וקול. אז בנגלה רוד, למי שבא לפוקט, אחד האזורים הכי מתוארים שיש. עוד דבר, יש לכם פינג פונג שואו, לא הייתי ממליץ לכם לעשות את זה. זה מופע של בחורות שהן מוציאות כדורי טניס. טוב, אז אנחנו ממשיכים, ואפילו לא הגענו לחצי. טוב, אנחנו כבר כמעט בסוף המקום, לא? הנה האילוז'ן, כולם מדברים עליו. ככה הוא נראה. זה בעצם באים לפה כל מיני די-ג'ויים מכל העולם. טוב חברים יקרים, אם אתם רוצים לבוא ובאמת ליהנות מהמקום הזה, תבואו לבנגלה רוד ותעשו פה חיים, זה אחד המקומות. ואפשר לבוא לפה גם עם משפחה, אפשר לבוא לפה גם לבד, חברים. אבל תשימו לב שזה מקום שצריך, בוא נגיד שדתיים אל תבואו לפה. טוב, אז אנחנו נעצור לשתות איזה קוקטייל ככה נחמד, ומשם אנחנו נמשיך. הנה, זה למשל בנים, חברים יקרים, אלה בנים. כן. לא אוהבים שמצלמים אותם יותר מדי. טוב, ישבנו כאן באיזה מקום. עם ילדים בבר נורמלי לגמרי. כן, ממש נורמלי. טוב, נראה לי שאני אחבק קצת את המצלמה ונהנה. אנחנו רוצים קצת ככה לשבת ליהנות מהחבורה שלנו. טוב, אז איך זה להיות בשעה 12:20 בלילה? כיף אדיר, אבל די, הילדים גמורים. גמורים, שפוכים. מה את אומרת, אליסה? שכולם בנים, הם נראות בנות אבל הם בנים. אז שימו לב חברים, זה לא כזה תמים כמו שאתם חושבים. חברים וחברות יקרים, תכירו, זה תאילנד ישראל. תאילנד עם ילדים, תאילנד ישראל תימן. כיף חיים. כיף חיים באמת. טוב, אז סיימנו את השדרה, הגענו לצד השני. זה היה חוויה בלתי פוסקת של טראומות לכל החיים. אם אתם רוצים להמשיך לעקוב אחרינו, אור מעוז ביוטיוב, דיגיטל נומד, נומד דוג, נומד קאפל, אם אתם רוצים ביוטיוב, אנחנו ממשיכים. אז שיהיה לכולם בהצלחה, ואל תשכחו ליהנות.